מה הגורמים לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? מה יכול לגרום לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? מה הסיבה שאנשים חווים דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? האם זו מחלת נפש? האם זו בעיה במוח? משהו כזה? או שבעצם יש לזה סיבה הרבה יותר הגיונית? אני הולכת לדבר על הסיבה, מה גורם לזה, כדי שזה יוכל לעזור לכם להבין למה זה נגרם, וגם למנוע מזה לקרות שוב. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום אני רוצה לדבר על הגורם המרכזי, בדרך כלל רוב האנשים, שגורם לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז קודם כל אנחנו כבר יודעים שזה יכול להיגרם כתוצאה מפוסט-טראומה, פוסט-טראומה מורכבת, ובשביל זה צריך אבחון של פוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת. זה בדרך כלל מדובר על הלומי קרב, נפגעי תקיפה מינית וכו'. אבל יש הרבה מקרים שזה פתאום קורה באמצע החיים בלי שום סיבה, לא קרה איזשהו משהו, או כתוצאה מזה שבן אדם ישן ופתאום זה התחיל לו, או כתוצאה מזה שהתחילו חרדות ואז זה התחיל לו, או פתאום התקף חרדה מאוד מאוד גדול, ואז הוא מגיע לתחושה הזאת של הניתוק. אז בואו נבין מה הגורם, וזה הגורם שבדרך כלל רוב המקרים שמגיעים אליי, רוב האנשים שמזדהים בסרטונים שלי, זו באמת עיקר הסיבה. כמובן שתחת לזה יש גם סיבה אישית יותר, אבל בואו נדבר בעצם על הסיבה הכללית. אז כמו שאני אומרת תמיד ואני מסבירה, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה מנגנון במוח שמגיע מהחלק במוח שאחראי על ההישרדות שלנו. החלק הזה גם אחראי על חרדות. בגלל זה אני כל הזמן מסבירה ואני אומרת, יש קשר בין החרדות לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. זה בעצם התקף חרדה מאוד מאוד חזק שמגיע לקצה. זה מגיע מאותו מנגנון התגוננות, בעצם להציל את החיים שלנו. כשהמציאות שלנו היא מאוד מאוד קשה, וקשה לנו להכיל אותה רגשית, אז מופעל המנגנון הזה של הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, מה שגורם לנו להרגיש מנותקים מעצמנו או מהמציאות, כך שהדברים נראים לנו כמו חלום. ואז גם הרגש שלנו כלפי הדברים משתנה. אנחנו יכולים עדיין להרגיש עצובים, כועסים, שמחים, כל אחד והרגשות שלו, או לא בכלל, לא להרגיש בכלל רגשות, אבל אנחנו נרגיש שונה ומוזר יותר כלפי המציאות, בגלל שקשה לנו להכיל את המציאות. אז מה הסיוט? מה כל כך קשה להכיל במציאות? כשאנחנו מסתכלים על המציאות, אנחנו רואים שהמציאות היא אותו דבר. אין שינוי. שום דבר לא השתנה, אנחנו לא נמצאים בסכנה, אנחנו לא בלחץ, אנחנו לא בפחד. אין משהו שמאיים עלינו, אז למה שהמנגנון הזה יהיה עדיין פעיל? שאלה טובה, בואו נעשה סדר. דבר ראשון, לא מדברים הרבה על העניין הזה של הנפש שלנו. מה אנחנו אמורים להרגיש, מה אנחנו לא אמורים להרגיש, מה בסדר, מה לא בסדר. אנחנו רק מבינים שכל מה שהוא לא, מה שאנחנו מרגישים ביום יום, זה מחלת נפש. אנחנו לא מבינים שיש לזה מלא רבדים, שמחלת נפש זה לא שחור או לבן. אין דבר כזה, אוקיי, אם אני מרגיש קצת שונה, אז זהו, זה מחלת נפש. אנחנו לא מבינים שגם הנפש שלנו הוא משהו שצריך לטפל בו, כמו שאנחנו מטפלים בגוף שלנו, בפנים שלנו, בידיים, באור שלנו, אנחנו עושים קרם, אנחנו מטפלים במראה שלנו, בבגדים שלנו, אנחנו גם צריכים לטפל בנפש שלנו, מן הסתם. ואין כל כך מודעות לזה, אין מידע, ואז מה שקורה שיש פרצה להרבה פחדים ומחשבות טורדניות להיכנס. הסיבה העיקרית לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה שנמשכת, לסיבה שזה נמשך, אמרנו שזה נגרם כתוצאה מאיזשהו סיוט, בעצם משהו במציאות שקשה לי להכיל אותו, אני בעצם מרגיש שאני לא יכול להכיל את הדבר הזה, אז אני חייב להתנתק. מה הדבר כל כך סיוט? הוא בעצם שבירת אמונה פנימית חשובה. כשאני אומרת אמונה, אני לא מתכוונת כמו להאמין בבורא עולם, להאמין האם אתה מאמין באלוהים או לא. זו לא הכוונה שלי. אמונה זה שלכולנו יש בפנים, כולנו מורכבים מאמונות.
כל מיני אמונות שהן בנויות על ניסיון החיים שלנו, על דברים ששמענו, שראינו, שחווינו, על הערכים, על הדרך שבה גדלנו, על מה שלמדנו מהמשפחה שלנו, מהסובבים אותנו, מהחברים, מהחברה שבה גדלנו, מהסביבה שלנו, התרבות, כל הדברים האלה זה בונה אצלנו כל מיני אמונות. לצורך העניין, יש אנשים שיש להם אמונה שזוגיות שווה שברון לב. זה יוכל להיות אמונה. ואז הם לא ייכנסו למערכות יחסים באופן לא מודע, זה ינהל אותם. זה פשוט חוסם מהם להיכנס למערכות יחסים. או לדוגמה, כסף מביא הרבה בעיות. ואז האנשים האלה לא יהיה להם הרבה כסף כי יש להם את האמונה הזאת בתת המודע שמובילה אותם. יש לנו כל מיני אמונות, וזה גם מייצר לנו דפוסים לא מודעים שמובילים אותנו. כשאנחנו עושים טיפול, אימון, התפתחות אישית, כל הדברים האלה, אנחנו בעצם מטפלים באמונות האלה. אנחנו מציפים את האמונות שחוסמות מאיתנו התקדמות, ומשנים אותן. אנחנו לא יכולים למחוק, גם זיכרונות אי אפשר למחוק, אפשר לשנות. אז יש לנו כל מיני אמונות שמרכיבות אותנו. אנחנו לדוגמה מאמינים שהכל יהיה בסדר, שאני אוכל להתמודד עם כל מכשול, שאני חזק, שאני בן אדם מצליח, שאני אהוב, שיש לנו כל מיני אמונות. מה שקורה במצב של דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ההתקף הראשון הזה, ההתקף ניתוק הראשון הזה, הוא מערער את אחת מאמונות הבסיס, היסוד שלנו. אם אני מאמינה שאני אוכל להתמודד עם כל דבר שלא יקרה, זה אני יכולה להתמודד איתו קטן עליי, ואז אני חווה התקף של ניתוק. אני לא יודעת מה, זה פעם ראשונה שאני חווה את זה, ואני לא מצליחה להתמודד עם זה, אני לא יודעת מה לעשות, אני לא מצליחה לקחת שליטה, אני מרגישה שזה שולט עליי. זה יכול לפרק לי את האמונת יסוד הזו של אני יכולה להתמודד עם כל דבר. ואז ברגע שזה פרק לי את האמונת יסוד הזו, אני לא מרגישה יותר מוגנת. אני לא מרגישה יותר בטוחה. ואז הפחד הזה נמשך. אז אני חיה במציאות שהיא סיוט. כי אחת מאמונות הבסיס שלי נשברה. אותו דבר זה יכול להיות גם לגבי אמונות של אני חזק, אני מוערך, שום דבר לא יכול לשבור אותי, אני יכול לפתור כל בעיה, אני יכול להתמודד עם כל מכשול, לא משנה מה יקרה תמיד יעזרו לי. כל אחד יש לו את האמונות שלו, וההתקף הראשון הזה יכול לפרק את אחת מאמונות הבסיס, היסוד, ואז אחר כך באמת התחושה הזאת תיגרר ותימשך בגלל שאחת מאמונות היסוד שלנו נשברה. לרוב זה באמת האמונה של אני אוכל להתמודד עם הכל, של הכל יהיה בסדר, משהו כזה. אצל כל אחד זה מנוסח באופן אחר. ואז מה שאנחנו עושים בתהליך, הטיפול, חוץ מזה שאנחנו רגע מורידים את עוצמת הלחץ, הפחד, החרדה, כל הדבר הזה שנייה רגע להוריד את התסמינים. אחר כך אנחנו מטפלים במחשבות טורדניות, ואז כדי להתגבר על כל הדבר הזה, כדי לעבור הלאה, שאנחנו נוכל להשתחרר מזה ובאמת לחזור לעצמנו, אנחנו צריכים לבנות חזרה את האמונה שהתפרקה, לבנות אותה או אחת אחרת שדומה לה. זאת אומרת, או להחליף אותה במשהו אחר, שעושה אותנו בעצם שלמים. אם האמונה שהתפרקה לי זה שאני יכולה להצליח בהכל, אז אני צריכה לבנות חזרת האמונה. אתן לכם דוגמה על מישהי שעשינו תהליך, שאחת האמונות שלה שהתפרקו זה שהיא יכולה להצליח בהכל. יש לנו גם את האמונות שאני חזק ואני יכול להתמודד עם הכל. כל אחד יש לו בעצם את המשהו אחר, ואנחנו צריכים לקחת את הביטחון הזה חזרה, את האומץ הזה שוב של הנה יש לי את זה. אצלה אחת האמונות שהתפרקו זה שאני יכולה להצליח בהכל. וזה ישב גם על איזושהי דחייה שהיא חוותה לאחרונה. זאת אומרת, בסמוך לאירוע שזה התחיל, היא חוותה איזושהי דחייה, היא הדחיקה את זה, בעצם כישלון. היא נכשלה באיזשהו מבחן שהיה לה מאוד חשוב שהיא הייתה בטוחה שהיא תתקבל. והיא הדחיקה את הרגש הזה, ובדברים הנכונים, ככה ברגע הנכון שהרגש התפרק החוצה, אז הפחד הזה צף, והאמונה הזאת בעצם נשברה אצלה. עשינו את התהליך של קודם כל להוריד את עוצמת החרדה, להתמודד עם המחשבות הטורדניות, ואז
היה צריך לבנות חזרה את האמונה הזאת. אז מה שעשינו קודם כל היה למסגר את מה שקרה. כי מה קורה? אנשים קורה משהו, ואז הם צובעים את כל האירועים האחרים בזה. באופן אוטומטי ולא נשלט. הנה, נכשלתי פה, זה אומר עכשיו שאני אוכל להיכשל בהכל. אבל אם אני אבין למה נכשלתי, אני אוכל למסגר את זה. אני אוכל ללמוד מתוך זה, ולהבין שהפעם הבאה אני לא אכשל. אני אצליח, כי אני יודעת שאני מצליחה במבחנים, ואני יודעת שפעם אחת נכשלתי, או כמה פעמים, בגלל משהו מאוד ספציפי, ועכשיו אני אוכל לתקן אותו. אז ברגע שאני אוכל לתקן אותו, אז אני יודעת עכשיו שאני אצליח בכל דבר. אז זה מה שעשינו, מסגרנו את זה, הבנו למה היא נכשלה אז באותו ניסיון, מה הייתה הסיבה ומה היא יכולה לעשות לפעם הבאה כדי להצליח. ואז היא הייתה צריכה ללכת ולעשות מבחן אחר, לראות באמת שהיא יכולה להתקבל לכל דבר. זאת אומרת, להוכיח לעצמה שהאמונה הזאת עדיין תקפה, כדי לחזק אותה ולהחזיר אותה למקום. אז עשינו עבודה על זה כדי לקבל חזרה את הביטחון ואת האומץ. וככה היא חזרה לעצמה, חזרה להרגיש את עצמה, איזה כיף, איזה מגניב, חזרה להרגיש את החיים, את המוטיבציה, להרגיש את הפוטנציאל שלה, את מי שהיא, את מה שהיא מביאה, להאמין בעצמה, להרגיש ביטחון, להרגיש יציבות, להרגיש שהיא מי שהיא. אז זה אחד הדברים שקורה אצל הרבה מאוד אנשים שפשוט נשברת אצלם אחת מהאמונות היסוד הבסיסיות שלהם, והשבר הזה מקרין אצלהם להלאה, בעצם למציאות שלהם, ואז הם מתהלכים בעולם עם הפחד הזה, שזה מה שגורם להם להיות בדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה ובחרדות. ולכן כשאנשים באים אליי ואומרים לי, אני רק רוצה להרגיש טוב, זה לא כזה פשוט, זה לא אני רק רוצה להרגיש טוב, לא. זה רצון לחזור לעצמך, זה רצון להרגיש סיפוק ואושר ומוטיבציה, ולממש את הפוטנציאל שלך, להרגיש שוב את החיים כמו שהם, את המציאות של החיים כמו שהיא. זו המטרה. ולשם כך אנחנו צריכים להבין מה קרה מתחת לכל התחושות האלה שהן הופכות להיות העיקר אצלך, אבל הן לא העיקר. מה קרה מתחת? ופשוט לסדר את זה חזרה למקום. נשמע פשוט, זה באמת פשוט להבנה, אבל זה לא קל ליישום. אז יש את התהליך של בעצם לעשות את זה, שזה לא פשוט. גם צריך מטפל שמבין את זה, שיוכל לזהות את זה, וידע איך לתקן, איך להכווין אתכם לעשות את זה, וזה גם תלוי בכם, במוכנות שלכם, לכל שלב אחרי שלב, כי כמובן זה גם דורש מכם חלק מאוד פעיל בעניין, והשילוב של שניהם, של שני הדברים האלה, של המטפל ושל המטופל, המוכנות של שניהם, וביחד עם הקשר שנוצר ביניהם, אז אפשר להחזיר את הכל למקום, לחיות חיים רגילים, להשתחרר מזה, לא להתעסק בזה יותר, לא לחוות את זה יותר, ולחזור להרגיש את החיים, ליהנות, להרגיש נוכח, להיות שמח, להיות מאושר, שלב, רוגע, פנימי. באמת, לחזור חזרה לחיים עצמם. אז אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. ואם יש לכם לשתף מהניסיון שלכם, טיפים, שאלות, אני אשמח לענות לכם, תרשמו לי כאן בתגובות. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!